לקחת על עצמי אחריות על מה הולך לקרות במדינה הזאת. זה מצד אחד מלחיץ, ומצד שני אני כאילו בסדר עם זה, אבל החיים שלי עכשיו הולכים להיות שונים. זה מלחיץ שאני הולכת להיות בכלא צבאי לתקופה שאני לא יודעת מה היא. אני לא חושבת שהפעילות הפוליטית שלי תסתיים אחרי שאני אסיים את התקופה בכלא. כאילו אני פשוט חייבת לעשות משהו, ומבחינתי לעשות משהו זה לסרב. אני עתליה בן אבא, אני בת 19 מירושלים, ובשישי בפברואר אני הולכת לסרב גיוס מטעם המצפון. החלטתי לסרב להתגייס לצבא כי אני לא מוכנה לשתף פעולה עם המדיניות הדקענית והמפלה והגזענית של ממשלת ישראל בשטחים. אני חושבת שכרגע המצב שיש שם הוא אלים בצורה שהיא לא, אילו היא חסרת תקדים והיא לא הגיונית והיא לא משרתת לא את האינטרסים הישראלים ובטח שלא את הפלסטינים, ואני גם לא מוכנה לקחת חלק בזה, ואני גם רוצה לעשות צעד פוליטי שיוכל ליצור שינוי של המציאות הזאת. בעצם על ידי סירוב אני רוצה להפעיל לחץ פוליטי על הממשלה כדי לקדם שינוי של המצב הזה וסיום הכיבוש וסיום המדיניות הצבאית האלימה בשטחים. כאילו לא באתי מבית שהוא כזה נורא נורא שמאלני, כאילו ההורים שלי שניהם היו בצבא, הם שניהם אני חושבת היו מעדיפים אם אני הייתי מתגייסת, אבל אח שלי הוא כזה מאוד מאוד פעיל פוליטית, והוא בעצמו לא התגייס, ואני חושבת שזה היה, הייתה לזה השפעה מאוד חשובה עליי, כי הוא פתאום הביא לבית את הקונספט הזה שבכלל קיים כיבוש. כאילו זה, כשהוא בא הביתה ואמר, הייתי בשטחים וראיתי את הכיבוש וראיתי את הדיכוי, זה פעם ראשונה ששמעתי על זה. בתקופה האחרונה אני פעילה בשטחים, בבקעת הירדן ובדרום הר חברון, ואני עדה למציאות שם, וזו מציאות שהיא מזעזעת, כי אתה רואה אנשים שחיים בכלא, חיים בתנאים שאף אחד פה לא היה מוכן לחיות בהם, וזה מזעזע כי אני שם ואני מרגישה שאני חייבת לעשות משהו כדי לסיים את זה וכדי לשנות את זה. כאילו יצא לי לראות מאחזים קמים ולדעת שהם לא חוקיים, לדעת שיש עליהם צו פינוי וגם לדעת שאני לא יכולה לעשות שום דבר. כי למרות שאני כל שבוע באה לשם ואני מתעדת את ההתקדמות שלהם ואנחנו מתקשרים לרשויות, כלום לא קורה. ועשינו שם הפגנות לא אלימות ונתקלנו בחזרה באלימות צבאית. כאילו ריססו אותנו בגז מדמיע אבל המאחז עדיין שם והמאחז עדיין גדל וזה כל כך פוגע בפלסטינים שחיים שם. וכאילו אני פשוט חייבת לעשות משהו, ומבחינתי לעשות משהו זה לסרב. ואני חושבת שהרבה פעמים כשאנשים שומעים סרבניות, הם חושבים שזה בנות שכזה מתעלמות מהאחריות החברתית שלהן, שעושות מעשה שהוא מעשה אנוכי, אבל זה ממש להפך מזה. כי זה ממש לקחת על עצמי את האחריות החברתית של מה קורה פה, ומה קורה עם החברה שלנו, ומה המדינה שלנו עושה למיליונים של אנשים אחרים, ואני לוקחת את זה על עצמי, ואני מתכוונת לעשות משהו שישנה את זה. אני חושבת שלהיות חלק מהמערכת הצבאית, בכל תפקיד שהוא, גם אם זה בחיל חינוך, גם אם זה תצפיתנית בלבנון, זה עדיין להיות חלק מהצבא. זה עדיין להגיד, אני בסדר עם זה, ואני בסדר עם מה שקורה פה. ואני לא מוכנה להגיד שאני בסדר עם זה. אני לא מוכנה לעצום את העיניים למה שבאמת קורה. אלא אני פשוט לא מוכנה, ואני לא מוכנה לעמוד מנגד, ויותר מזה, אני רוצה לעשות משהו אקטיבי כדי לשנות. ולסרב זה לעשות משהו אקטיבי כדי לשנות, כי זה לעמוד ולהגיד, לא, אני לא מסכימה, ואנחנו צריכים לעשות משהו שישנה את זה. למי שהולך להתגייס עכשיו, או בקרוב, אני חושבת שזה מאוד חשוב שהם ישאלו את עצמם שאלות על זה. שהם ינסו להבין למה אנחנו בחברה שבה כולם הולכים לצבא, למה זה ההכרח החברתי שלנו. אלא זה חשוב להבין שיש דרכים אחרות. שאם אנחנו רוצים להגיע, שוב, לביטחון, אז יש דרכים אחרות. דרכים אחרות שהן הרבה יותר אפקטיביות מלבנות עוד חומות ומלעשות עוד מחסומים. הייתי מציעה לכל מי שהולך להתגייס עכשיו שיסע לסיור בשטחים, לפעילות בשטחים, לראות מה זה באמת לחיות שם. אילו, למה המצב שם הוא ככה ולמה זה שהמצב שם הוא ככה משפיע כל כך עלינו. ולמה אם אנחנו רוצים לשנות את המצב שלנו, אנחנו צריכים גם לשנות את המצב בשטחים. בעצם הרעיון של תנועת סרבנות, כאילו סרבניות שהן לא בודדות, הוא נורא נורא חשוב, כי הוא גם יוצר מצב שבו עוד סרבניות ועוד סרבנים יכולים להצטרף ולהגיע. אני לא חושבת שהייתי מסרבת אם לא הייתי רואה את הסירוש של תאיר קמינר, אם לא הייתי קוראת את מה שהיא כתבה. אילו זה ממש חשוב,
כי זה יוצר המשכיות. אני לא עושה את זה לבד. אני עושה את זה עם עוד בנות שמסרבות, וגם נשים וגברים שלא מסרבים, עושים ביחד איתנו פעילות פוליטית. יש פה אנשים שבאמת רואים את המציאות כמו שהיא ורוצים לשנות אותה. וגם אם, כאילו, אולי מה שאנחנו עושות לא יסיים את הכיבוש, אבל הוא עושה התחלה של משהו, והוא נותן תקווה לשינוי. ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. הם פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה. לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם. אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. פועלים, פחונים, מבנים הרעיים. האם כך באמת רוצות לגור משפחות בשנות ה-2000? כ-70 אלף בדואים מתגוררים בנגב ללא תשתיות של מים, חשמל, כבישים ושירותים בסיסיים כמו מוסדות חינוך, בריאות ותחבורה ציבורית. אין לנו גנים, אין לנו בית ספר. אין קופת חולים, אין שום שירות ממשלתי בכפר. יש בעיית שירותי בריאות, יש פה אנשים שהם חולים וזקוקים לכל מיני שירותים והם לא מקבלים את זה. יש בעיה של תחבורה, ילדים נוסעים מפה איזה 8-10 קילומטר. בן אדם יושן בסוכה 4 מטר על 4 מטר, אז יכול לעשות לילדים שלו אוכל? לא יכול. יכול לעשות לילדים שלו מקלחת? הילדים שלנו עושים את הקקי שלהם בבדלי. כל היום אנחנו יושבים לתחת מהיוטה הזה בחום הקשה. אף אחד לא מרגיש איך אנחנו חיים. הבדואים נלחמים על הבית שלהם למרות המראה הרעי שלו. כי כשאתה נמצא תחת צבבי הריסה ובנייה חוזרים ונשנים, כל מה שיתאפשר לך זה לבנות אוהל או פחון. בדואים בנגב לא בוחרים לחיות בפחונים. הם נאלצים לחיות בפחונים. מכיוון שכל הפחונים האלה שתועה לאורך כל כביש 25 ו-31 ו-40, זה בתים לא חוקיים מבחינת המדינה. אז כל יום הם יכולים לבוא ולהרוס. עכשיו, תראי את ההבדל בין להרוס בית מפח, או להרוס בית שבנוי מביטון. ואין אדם אחד בתוך הכפרים הלא מוכרים שלא רוצה לשפר את תנאי החיים שלו. אין אדם אחד כזה. ועדת גולדברג, תוכנית פראוור, מתווה בגין, הרבה מאוד תוכניות יזמה המדינה לאזרחי ישראל הבדואים. כן, כן, להכרה, לא, לא להכירה. כולם מתחילים ונגמרים בפינוי כפוי לעיירות שהוקמו עבורם. הבדואים, לפחות חלקם, מתעקשים להישאר בקרקע אותה ירשו מזה דורות, או אליה הועברו על ידי המדינה לפני עשורים רבים. הם רוצים לשמור על אורך חיים כפרי, לעבוד בחקלאות, אך גם לחיות בכבוד עם שירותי בריאות וחינוך שלא נופלים באיכותם מכל יישוב כפרי יהודי. אני חושבת שהאינטרס של הממסד הישראלי צריך להיות קודם כל להשתחרר מהתפיסות שלו עצמו, שלבוא מלמעלה ולתרבט את הבדואים ולחנך אותם ולהעביר אותם איזשהו תהליך של להפוך לבני אדם כמוהם כביכול. כשאתה מביא בדואי בצורת החיים שלו היום ואתה מכניס אותו לתוך יישוב, בתוך היישוב הזה הוא זכה אך ורק לבית. נכון שזה בית יפה ונחמד, אבל כאן הוא מאבד ערכים, ולכן זה משפיע עליו נפשית, משפיע עליו תרבותית,
במפגש שלי מכל מיני גורמים מול הממסד הישראלי, הם תמיד מספרים על הכוונות הטובות שלהם בלעזור לבדואים. תוך כדי הכוונות האלו, הם מספרים נרטיב שהוא שונה לגמרי מהנרטיב המתקיים פה בנגב. שלטון שרוצה לרכז אוכלוסייה בעיירות, התקשה לשכנע כי הוא פועל לטובת הבדואים. כל עוד לתושבים היהודים ניתנת הבחירה בין חיים בעיר, בכפר, במושב, בקיבוץ ובחוות בודדים. המדינה תדאג לכל התשתיות וצורת ההתיישבות שיבחרו היהודים. אפילו יש לכך משרד ממשלתי מיוחד. הם בעצם אומרים, כמו שאתם הכרתם באורח חיים שלם בקיבוצים ובמושבים, ותכננתם את הקיבוצים והמושבים בהתאם לאותה אידיאולוגיה שהייתה נכונה לאותה תקופה, אנא מכם, תאפשרו גם לתכנון שאתם מתכננים עבורנו, יישובים עבורנו, תתכננו אותם בהתאם לאורח החיים שלנו ולצרכים שלנו. למה המדינה נותנת ליהודי בחכירה? ולי הבדואי, הקרקע שלי, למה לא עוזרת לי? ושם הדברים כולם מסובסדים, עוזרים לו בכל מיני דברים, ולמה אני אלך לעבוד אצלו? למה אני לעבוד באדמה שלי? לא היה לנו מובטל אחד. היום הפכו אותנו, אחרי כל ההריסות, ליותר מ-70% מובטלים. אנחנו היצרנים של חלב הגמלים, אנחנו היצרנים של הדברים האורגני, אנחנו היצרנים של הלבני, אנחנו היצרנים של הזעתר והשמן זית. היום המדינה והמדיניות שלו הפכה אותי לצרכן. הבוס הוא יהודי ומשתמש בכל התרבות שלנו, בכל התרבות שלנו, מביא את הפועלים, הבדואים עובדים אצלו והם עבדים. התכנון הקיים היום בכלל לא תורם לצמיחה של החברה הבדואית, אלא ממש הוא מנציח את העוני, מנציח את האבטלה ואת המריבות בתוך החברה. כל בן אדם רוצה ליישם חלום. אני רוצה ליישם חלום. רוצה ליישם את החלום שלי במושב חקלאי. 200 משפחות יהודיות אתה נותן להם מושב חקלאי של 10,000 ו-15,000 דונם. אנחנו מביאים לך 700 משפחות שמעוניינות לתהליך הזה, לתת להם באדמה שלהם מושב חקלאי שיכולים לגדל את הכבשים שלהם, יכולים ללכת עם התרבות שלהם, ואתה תראה שאנחנו אסטיגמה אחרת. בחולות, בסערונים ובקציות, זה לא באמת משנה איכן. אלפי מבקשי מקלט מאריתריה ומדרום סודן פונים לשופטי בית המשפט העליון, אל תגרשו אותנו. אנחנו מבקשי מקלט, אנחנו לא באנו להיות בסערונים כל החיים שלנו כלא. בית המשפט העליון דן בהליך הגירוש לאוגנדה ורואנדה, בהן לא ניתנת לפליטים כל הגנה. המדינה לוחצת עליהם לחתום על עזיבה מרצון, ויש גם את אלו שנכנעים לייאוש של החיים בכלא וחוזרים לארץ מוצאם. אתה לא יכול לעשות כלום, אתה יושן, אתה קם, אתה אוכל, אתה יושן, אתה קם, זהו, זה החיים של החולות. Down, down, deportation! Down, down, deportation! Down, down, deportation! Down, down, deportation! אנחנו מבקשי מקלט! אנחנו מבקשי מקלט! אנחנו מבקשי מקלט! אנחנו פה מבקשים גם מהציבור הישראלי. שיתה אוזן ויתה שכם וינסה להבין את הכאב הזה, שהוא היה כאב שלי כשהייתי פליט אני, והיום באתי לתמוך בפליטים. No more prison! No more prison! No more prison! יש לי חבר שגרתי איתו, התמונה שלו פה עכשיו עם החבר'ה, אחד מהתמונות, גרתי איתו באותו חדר בחולות, היה חבר ממש טוב שלי, גירשו אותו והוא פשוט הרגו אותו בדרום סודן. I prefer to stay in Holot instead of going back to other African countries.
את אלו שנמצאים במדינת ישראל, צריך לתת להם אפשרות לעבוד ולא לגרש. המנהיגים שלנו כאן בישראל כנראה למדו מפרו איך להפחיד את העם נגדכם. כל יהודי, במיוחד יהודי דתי, צריך להזדהות עם הכאב שלכם ולהגיד למדינת ישראל שהיא חייבת לפתור את הבעיה. שגעתם לכאן לא לרצון, אלא בגלל רדיפות. לכל אחד ממבקשי ומבקשות המקלט יש סיפור אישי קשה, אשר הביא להחלטה לעזוב את המולדת ולחפש תקווה במקום אחר. Dear judges, the super court of Israel, we are speaking here while our sisters and daughters, including small children, have lost their lives in the Mediterranean Sea. They left their country because they could not survive there. We are not asking for citizenship or even permanent residences. אין עתיד, כי אם בג"ץ תגיד כן, אפשר לגרש אותם, אז זה אומר שאנחנו מגרשים אותנו למוות, במקום לגרש אותנו, כאילו, תנו לנו את הזכויות שמגיע לנו כבני אדם קודם כל, וכפליטים. אתה מבין שברגע שאתה נותן לחלק לעבור ולחלק לא, זה לא נשמע. זה עניין ביטחוני. בהתאם לסעיף 90 לצו הוראות ביטחון של יהודה ושומרון, לשם שמירת הביטחון בסדר הציבורי, אינני מכריז בזאת, כי זה שטח צבאי סגור. רגע, הוא סגור לכל אחד, הוא סגור לאנשים מסוימים. עובדה שאתה נותן לאנשים מסוימים. אתם רואים שיש סכנה ביטחונית בעצם המפגש בין ישראלים לפלסטינים? ברור. הקבוצה שנמצאת כאן לא יכולה לעבור. בזמן שאנחנו פה בצד הפלסטיני בנקודת הכינוס יש כ-70 מפגינים שמפגינים בצורה לא אלימה, הם נשארו שם להתפלל ולעמוד, ובשלב מסוים הצבא עצר את אחד מהם, הייתה התכתשות, עצר את אחד הפעילים. מה שרוצים לעשות פה זה לבנות כביש עוקף נבי אליאס, שזה כביש מיועד בעיקר למתנחלים שצריכים לעבור פה ולא רוצים לעבור דרך הכפרים והערים הפלסטיניים פה. בניית הכביש בעצם בסופו של דבר על קרקע מתרגמת ללקיחת אדמות פלסטיניות, בין השאר האדמות שאנחנו עובדים עליהן עכשיו, שזה אדמות שגדלים בהם עצי זית, שהפלסטינים שגרים בסביבה מסתמכים עליהם למחייתם. מה שאנחנו עושים היום בעצם זה סוג של פעולת מחאה. קודם כל היא התחילה מפעולה שהפלסטינים הובילו, כשהישראלים עוקבו במחסום, שהיא הייתה הורדת השלטים הישראלים שסימנו את העצים שמיועדים להריסה. ומה שאנחנו עכשיו עושים זה אנחנו תולים שלטים אלטרנטיביים, שמסבירים בעצם מה זה העץ בשביל הפלסטיני הממוצע שגר פה, שזה משהו שמסתמכים עליו למחייתם. והמטרה של הפעולה הזאת זה להזכיר לצבא או למי שיבוא ויהרוס את העצים האלה למטרת בניית כביש, למי הם שייכים. אני לא יכול ללכת לעבוד בתוך ישראל, אין לי אישור, אני לא יכול לעבוד. אני רק עובד באדמה שלי, בזיתים שלי. יבוא עכשיו הממשלה או הכיבוש, יעקור את כל הזיתים שלנו, למה? יעשה כביש חדש למתנחלים, רק למתנחלים. זה כביש לא בשביל השירותים, בשביל האנשים פה, באוזור. מה זה? זה כביש ביטחון? זה לא ביטחון, זה כביש הפרדה. זה כביש הפרדה בשביל המתנחלים.
אסור לכם להיות פה. לא פלסטינים, לא ישראלים ולא עיתונאים. החל מהשעה 10 בבוקר, השהייה שלכם במקום אינה חוקית. כל אדם שישהה במקום, מעבר לזמן המוגדר, ייעצר. If you uproot the tree, it takes years for the tree to reestablish its roots in the land, if it ever happens. And in most of these places, the people don't have access to the land where the tree could be planted. So they're not able to give the tree the care it needs. זה האדמה של שכן שלי, שם האדמה שלי, שם האדמה של שכן שלי אחר, שיגמרו הכיבוש הזה. מספיק. ביישוב הזה יש כ-5,000 איש שהמדינה עכשיו מתכננת לעקור אותם מהיישוב שלהם ולהפוך אותם לשכונה בתוך רהט. בעוד שהתושבים של רהט סובלים ממצוקת דיור חמורה. אנחנו קרוב ל-4,000 כרגע מחוסרי דיור. כל טיפת קרקע, כל חבקה היא לתושבי רהט. انا انولدت هنا وام انولدت هنا وسيدي انولد هنا وكلنا انولدنا هنا قبل 200 سنه امبارح بتحكي لي امي قبل 200 سنه واحنا هنا في عندنا شباب يعني بدهم يتجوزوا ومش لاقين مسكن يسكنوا وعندنا ضاقه سكنيه بالمره لازم يعترفوا فينا لا ترحيل ولا تهويد عن حورانا ما بنحيل بنزرنا لما الحيران ان نقباوي ما بينهان انا شخصيا انا عايش برا الدار الان بقدرش انا ما انا 10 في دار لان ليش فيش محل في الدار هدمونا حوالي 80 بيت في بير هداج احنا ان من قبل قيام الدوله واحنا ساكنين في المنطقه كيف الحين بدهم يرحلونا كيف במקום שתעקרו את זרנוק ותביאו במקומה עומרית, אז שיהיה עומרית סלש זרנוק, ויהיה פתוח למגורים של יהודים וערבים, שתהיה עוד יפו, שיהיה עוד חיפה, שיהיה עוד דו-קיום בנגב. ואנחנו לא רוצים להגיע שוב לאותן בעיות ושום לאום אל-חיראן 2. היישוב הזה יושב תחת במרחב התכנוני שנקרא נוף כפרי חקלאי משולב, שזה יישוב שאפשר להכיר בו. מדינה במקום להכיר בו רוצה להקים שם יישוב יהודי. כן כן להכרה, לא לא להכירה. כן כן להכרה, לא לא להכירה. בפעם הראשונה, אולי הפעם הרביעית או החמישית, ובכל פעם אני נהנה מחדש. קורה פה רצח עם, וזה ברור וזה ידוע, מזעזע, מיליונים של אנשים חפים מפשע נטבחים ונרצחים, וכולם פשוט מסתכלים לצד השני ולא עושים כלום. מה שקורה
זה לא איזה מאבק בין שתי כנופיות, זה רצח עם, זה 7 מיליון פליטים, זה 500,000 הרוגים, ונשארים לכבוד מי שמפציץ במטוסים אנשים, ופוטין הוא זה שהיום רוצה להיות הבוס החדש, זאת אומרת, זה לא אסד מי ששולט, זה פוטין מי ששולט. זה חוסר צדק. חוסר צדק שנראה לי אף אחד לא יכול להשלים איתו. שהתבררו בבתי מדרש ולא על חשבון עגונות מסכנות. זהו מעשה לא הלכתי, לא חוקי ולא מוסרי. זה ישליך על כולנו, לא רק על נשים. כי יותר ויותר צעירים לא ירצו להתקרב בכלל למוסד הזה שנקרא הרבנות הראשית במדינת ישראל, והרבנות מכבדת במו ידיה והמעמד שלה בחברה בישראל. בג"ץ מוכרח לתת גושפנקה לפסק הדין של בית הדין האזורי בצפת ולהפוך אותו לסופי, וזאת על ידי הפעלת סמכותו וביטול המצב האבסורדי שנוצר על מנת לשחרר את האישה מהגינותה ולמנוע הישנות של מצבים דומים לרלוונטיים. באתי להביע את דעתי כחבר כנסת שלמרות שיש סוגיות שאנחנו היינו צריכים לפתור אותן, טוב שיש בית משפט עליון בישראל. אנחנו מאוד על החלטת בית המשפט מהיום לקבל את צו על תנאי. אנחנו כמובן מקווים שהצו על תנאי יהפוך לצו קבוע. אני מקווה מאוד שהאישה תחזור לחיים הרגילים שלה באמת כי משפחה ותמשיך את חייה. והתקדים המסוכן שלצערנו הרב יוסף ניסה לייצר לא יקרה, ובאמת אי אפשר יהיה לפתוח הליך באופן כל כך לא חוקי